היי נשמות יפות, מה קורה? יש בתקופה הזאת המון חרדות שמגיעות, זה טבעי, זה הגיוני, אנחנו רואים חדשות ואי אפשר להתעלם מהמחשבה של מה יהיה ואיך יהיה ופרנסה ומשפחה ובריאות ועניינים, וחרדה מזהה את ההזדמנות ובום, תוקפת. ואני בדרך כלל, גם בתקופת הקורונה וגם לפני זה, שבאה חרדה כשאתה אני מעיף אותה. מה זה אומר מעיף אותה? אני מקבל אותה באהבה, לא מפחד ממנה, אומר לה בואי נשמה, שבי, שתי קפה, מאפה ועכשיו אופי. איך אופי? הכל טוב, תנשמי, הכל בסדר, הכל בשליטה, אופי, לכי למישהו אחר. ויפה, באה חרדה מעיף אותה, באה מכאן מעיף אותה. אתמול, באה אחת שלא הסכימה לעוף, ראיתי כבר מהתחלה שהיא כזו נחסיולוגית, עם קשיי נשימה חזקים. אמרתי לה, אופי לא עפה, אופי פה לא עפה, נשארה על הספה, רגל על רגל, מה נשמע? מה קורה? איך תסתדר? היו לך 30 הרצאות בחודש, יש לך עכשיו אפס. בריאות, פרנסה, משפחה, עניינים, מה יהיה, איך יהיה וזה. הבנתי שיש פה עסק עם אחת רצינית, אז לאחת כזאת משתמשים בנשק יום הדין ענייני חרדות. מה זה אומר? אני מתאים את עצמי במחשבות חזקות וחיוביות. לא סתם להגיד לעצמי, יהיה טוב, יהיה טוב, הכל טוב, הכל טוב. לא. אלא, בונה, יש לי מה לאכול. יש לי מה לשתות, יש לי איפה לגור, איפה לשים את הראש בסוף היום. יש לי אישה מדהימה ובת נסיכה ואימא שלי והמשפחה שלי והאחים שלי והמשפחה המורחבת וכל החבר'ה שלי, ויש פה משרד הבריאות וצוותים רפואיים, ואני חושב וואלה, ייקח חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, חצי שנה, וזה יעבור כל הדבר הזה, ואנחנו נצחק על זה, נתקרקר על זה ונסתלבט על זה. ועם המחשבה הזאת אני בא אליי ככה חזק ואני חושב, מי מסוגל עליי? מי מסוגל עליי? אני אומר לה, מסתכל לחרדה בעיניים, אני אומר לה, אוף, אוף, אופי מפה, אופי מפה ולכי למישהו אחר. ויפה. וכנראה שהיא תבוא מחר. ונקבל אותה באהבה. יאללה נשמות, אוהב אתכם, ביי.